ישנו סיפור לא כל כך מוכר לרב עובדיה, אבל זה מאוד אופייני. סיפר החתן שלו, הגאון הרב אהרון בוטבול, שפעמים רבות הוא היה פונה למעלה ואומר לו, הרב, יש אברכים שמתענגים על הספרים שלך, יביע עומר, הוגים בהם, נהנים מהעמקות, מהפלפול, מהעיון, מההיקף העצום. היו שמחים מאוד לשמוע מהרב שיעור למדני, שיעור בנושאים העמוקים הללו. והרב היה אומר לו, הם יכולים ללמוד. הנה אמרת, יש את הספרים שלי שילמדו בספרים. חבל. מספר החתן, אבל כשהייתה קבוצת בעלי בתים, יהודים פשוטים, עמלי כפיים, מבקשים שהרב יגיע לדבר איתם, הרב היה מגיע. הגיעו הדברים עד כדי כך שפעם הרב ראה את חתנו, כשהוא התארח אצלו, ראה אותו מתארגן ליציא, אמר לו, לאן אתה הולך? יש לי איזה שיעור. איפה? אמר לו, כמה... 10 אנשים ככה, שיעור פה. אמר לו, עובדיה, אני רוצה לבוא איתך, אני רוצה לחזק אותם. החתן התבייש, אני לא יודע אם יהיה מניין אפילו, הרב, זה לא... לא, אני רוצה לבוא איתך. והרב הלך איתו למקום של השיעור, ולא שאל, ולא טעה, ולא עניין אותו כמה אנשים יש שם. כשהם חזרו הביתה, שאל החתן את הרב, מרן, אני רוצה להבין, ילמדנו רבנו אורחות חיים. למה כשאני מזמין אותך למאה אברכים, אתה מתחמק, אתה אומר, קשה לי, אני צריך לכתוב את הספרים שלי, אתה אומר, הם ילמדו מתוך הספרים. ופה בשביל 10 אנשים, כמובן, כל יהודי הוא עולם ומלואו, אבל זה לא אנשים שאתה יכול לדבר איתם את מה שאתה מתעמק, את מה שאתה מעיין בו, אלא אתה מדבר איתם בשפה פשוטה, כדרכו של מרן, שהיה יודע להוריד את הדברים לעולם בשפה ברורה ונעימה. למה בשביל 10 אנשים אלו כן, בשביל 100 אברכים לא? ואז ענה לו מרן תשובה מדהימה, שלימדה על איך הלך רוחו הטהור. אמר מרן כך, המאה אברכים הללו מברוך השם כבר ככה הם אברכים, כבר ככה הם זכו לשבת בועלה של תורה. אבל כשאני הולך ומדבר עם יהודים של יום יום, אנשי מעשה, ליהודים הללו יש ילדים. אם הם ידעו כמה התורה מתוקה, כמה התורה חביבה, אם הם ישמעו את הקריאה שלי לחנך את בניהם לתורה, בעזרת השם מהעשרה אנשים הללו, אני אייצר עוד 100 אברכים, עוד 100 בני תורה, עוד 100 בני ישיבות. יש להם ילדים אולי בבתי ספר חילוניים חלילה, רחוקים מתורה ומצוות, בתי ספר של חצי חצי. הדיבורים שלי ישפיעו עליהם, ואני אצליח להוליד מהם עוד 100 בני תורה, עבדי השם הנאמנים. אתם רואים מה זה? כמה הרב עובדיה דאג לדור העתיד? גם אנחנו יכולים. נשים לב לכל בן אדם, גם בן אדם פשוט, לכאורה. נכוון אותו. היום זה מאוד קל. כולנו יכולים להיות הרב עובדיה בזר אנפין. כמה הוא דאג לכל יהודי? כמה הוא לא ויתר על אף יהודי? פשוט, חכם, לא משנה. כל בן אדם היה הלוח ליבו של מרן. יש סביבנו כל כך הרבה יהודים, קרובי משפחה, חברים לעבודה. למה שאנחנו לא נעזור להם? למה לא נכוון אותם? למה לא נעיר את עיניהם? היום זה כל כך קל. אפשר להגיד להם שיש את האתר של הרב רפאל זר, קרבנו. למה לא נספר להם על העושר הגדול הזה, על היופי הגדול הזה? כמה יהודים טובים מספרים לנו שמהפנייה של חבר, מלינק שחבר שלח, מסרטון שחבר שלח, זה הפך להם את החיים. כל אחד מאיתנו יכול וגם חייב להיות כמו הרב עובדיה בעניין הזה. להביא כמה שיותר בנים ובנות לעבודת השם יתברך.